ביי כבר, ואני בסרטון ואיתי אלי. מה זה תגיד? כן, בזמן האחרון לא יהיה לנו סרטונים בגלל שאני אהיה בגרמניה. סטופ. אז אני אהיה בגרמניה ואז לא יהיו סרטונים בערוץ. שתוק כבר. כי לא מסכימים לי לקחת איתי את זה. אז אנחנו נחפש כרגיל מישהו קל והיא חוצפנית. חוצפנית. אתה יודע מתי זה מפסיק. לא, אני אצא את זה. כי אלי לא מבין ביוטיוב והדברים האלה. יואי, חוצפן, אני מבין יותר ממך. כן. אוקיי, אז אנחנו נעצור עד שנמצא מישהו קל, יאללה. אוקיי, אז אני ואלי אמרנו ננסה אותו, הוא נראה לנו יחסית קל, האמת. חוץ מהוויזרדים שלו. נכון. לעזרה. לא. בוא נהרוס לו על ההתחלת הדבר הזה, עם 2 זאפים. זאפ גרוע. למה? הרסתי לו. כן, אבל לא הרסת לו קצת. 12 ג'יינטים לבל 3. אני אומר לך, אין מצב שהוא מנצח את זה. בטח כל היוטיוברים נותנים לעצמם לייק. כן, מי שלא ידע זה אפשרי אשכרה לתת לעצמך לייק. מה יש שקרן? בוא נתערב שאחרי זה אני נותן לעצמי לייק, יאללה? כן, ראיתי מקודם. עדיף להרוויח את זה. את מה? את הלייקים. וניצחון די משפיל. למה? תסתכל את הבסיס. אוי. מה זה חצי אש? כן. זה לא מרכז. שיט, בטח יהיה פה מקפצה ולא, יש, זה פצצה, איזה מזל שזה לא מקפצה, כי אחרי זה כולם היו עפים והייתי מפסיד. יש לך ג'יינטים לבל 3, כן. שדרגתי לפני יומיים. פה הייתה מקפצה, איזה מזל שהג'יינטים לא נפלו בה. פה, ארצ'ריות. או אחת נפלו פה. אם זה היה אחת, היה לך בצד. כן. היה אחת? לא יודע כמה יש שם. ניצחנו, ונראה לנו שפה נסיים את הסרטון הזה. יאללה, ביי.